שלום לאברכיות היקרות, שבת שלום. מה לומר לילדים? אולי לא לומר כלום. זה ברור שאסור להושיב אותם מול המחשב לראות זוועות. גם לנו אסור, אפילו זוועה אחת. אין לזה שום תועלת. אבל צריך לספר להם בתמימות מה שקורה. אגב, זה לא יעזור להסתיר מהם, הם ממילא ידעו ממקורות שונים. ויכול להיות שידעו בצורה מעוותת, אבל אנחנו נסבר להם בצורה תמימה, כמו שהתורה מספר את הכל בצורה תמימה, כולל דברים קשים שמלמדים בילדים, שקין הרג את אבל, וכן הלאה וכן הלאה. ושכם בן חמור, מה שהוא עשה לדינה, בלי להיכנס לפרטים, בלי להיכנס לתיאורים, לומר שהנה, אנשים רעים, עשו לנו דברים רעים מאוד, אכזריים, הרגו, וכולו, והם אנשים רעים, ואנחנו נצא למלחמה, כמובן, בכל גיל, מה שמתאים, אם לא יודעים, מה לומר לילדים? יכול להיות. אז צריך לדובב אותם. מה אתה חושב? מה אתה אומר על זה? מה אתה אומר על זה? כמו שספר הכוזרי מדובב. אז לדובב אותם. ונדע מה להסביר. בעיקר, לא חרדה, לא מועקה. הם חשים את זה, נדבקים מזה. שבת שלום.